אדם שצריך לשאול אותו איפה אימא שלו בכל הסיפור הזה, אלון דיי, שנוהל מגיל 10 במכוניות מרוץ. לאחרונה הוא גם זכה באליפות אסיה בסבב פורמולה רנו. בוקר טוב. אז מברוק ומזל טוב וכבוד גדול. איזה גביע מרשים. וזה לא אליפות לנוער, וזה לא אליפות לנערים, צעירים, קדטים. מרוץ מכוניות. אתה אלוף אסיה. כן. איפה אפשר להתאמן בכלל במרוצי מכוניות בארץ? במחשב. וואלה. במחשב, כן. ומהמחשב עברת פשוט למסלול וניצחת הרוחבים... לא, מתחילים מקארטינג. מקארטינג? כן, זה ה... אפשר לראות את התמונות על המחשב אפילו. זה ה... זה השלב הבסיסי במרוצי מכוניות, שמגיל 7 אפשר להתחיל עם זה. ולאט לאט מתקדמים, אליפויות אירופה, מגיעים לחוץ לארץ. וזהו, משם עוברים למרוצי מכוניות. כשאתה אומר מגיעים, מתקדמים, כמה אנשים כבר מישראל באמת עושים את המעבר הזה מקארטינג נחמד באיזה יום הולדת עם נקניקיות ולחמניות? בקארטינג יש הרבה, יש קהילה גדולה של נהגים, ובאמת כיף לראות את זה. אבל בפורמולה אני, בינתיים מי שבאמת כאילו לוקח את זה רציני וזה, אני היחיד שראיתי בינתיים. לא ראיתי עוד אחד. מה ההבדל באמת בין נהיגה מקצועית לבין הטירוף שקורה בכבישים הישראלים? בכלל, הרי כולם פה מדמיינים שהם בתחרות. מה ההבדל האמיתי? אין שום קשר. בוא תספר. אין שום קשר. וזה אחד, כאילו חבל שאין ספורט מוטורי בארץ, כי אז אנשים טיפה היו מבינים. מבינים מה זה נהיגה בכלל. אין שום קשר בין הכביש לספורט המוטורי. וחבל, כאילו, שפה בארץ אין ספורט מוטורי, כי אנשים משתוללים בכביש. לעומת זאת בחו"ל, למשל, יש מסלולים שבן אדם מגיע, משלם טיפה כסף, וקורע את האוטו שלו במסלול שהוא בטוח לגמרי. פה אין את זה, אז אנשים עושים את זה על הכביש. וזהו, אין כמעט קשר. אנשים שלא... אני יודע, באיזה גיל אתה התחלת לנהוג במכוניות מרוץ או קארטינג או... בקארטינג התחלתי מגיל 10. זה בערך הגיל הפחות או יותר שכולם... במכוניות מרוץ? זה אחרי שכבר התחרתי באליפויות באירופה בקארטינג. גיל, אני רוצה מספר. עברתי בגיל 15 למכוניות מרוץ. שם ירחם. מה? לא, אני מנסה בשביל... זה נראה לכם מוזר, אבל באירופה ובכלל בכל העולם, ספורט מוטורי זה הספורט הכי נצפה אחרי המונדיאל והאולימפיאדה. זה פשוט מצחיק שלפני שיש לך בכלל רישיון נהיגה... זה לא... ככה זה באירופה, זה כל הקטע. אתם כאילו פה בארץ אין ספורט מוטורי, אתם לא מבינים אפילו כך זה... אנחנו כל כך לא מבינים שהרבה אנשים שואלים את עצמם, וגם אני, מה הספורט פה? אין לי מושג. מה פה הספורט? הרי זה מכונה והיא מפעלה. מה גורם לזה שאחד נוסע מהר יותר מהשני? מכונית טובה יותר? זה אימונים בלי סוף. זה תיאוריה של נהיגה שלמה. אני יודעת, יש פה תיאוריה מכוני נהיגה, זה לא סתם. זה לא מכונית, המכוניות פה זהות לכולם. פה הנהגים הם ההבדל. שכמה מהתיאוריה לומדים באמת תוך כדי ניסיון? תוך כדי נהיגה? זה כל הזמן לומדים. מיכאל שומאכר בן 37, ואני בטוח שעד היום הוא לומד. כלומר, הנהגים הפחות טובים מאבדים... מעריכה פה עצמת יעדים. כן, כן, כן. מאבדים זמן. מאבדים זמן מה? בסיבובים? כן, בהכל. מה זה? זה יכול להיות אפילו במילימטרים על הכביש עצמו, שיכולים לעשות השפעה. במרוץ מכוניות הפערים הם מאוד קטנים. זה יכול להיות פער להקפה, כל הקפה זה 4 קילומטר במסלול בערך. יכול להיות פער של כמה עשיריות, אפילו מאיות. אני רואה לפעמים שידורים של מרוצי מכוניות בערוצי הספורט, ואני אומר, מכל מקום שאתה מביט בזה, אתה רואה רק קטע מהמרוץ. איך נהנים כצופה מכל הסיפור? הרי זה בניגוד לכדורגל, אני לא יכול לראות את כל החתיכה. כן, יש קטע, במיוחד בתור צופה במקום עצמו, שאתה רואה רק את זה ככה. אבל בטלוויזיה דווקא אתה רואה הכל, כאילו, מראים את כל המסלול בדרך כלל, ומראים... כן, קופצים, יש... קופצים, כן. זה מסלול של 5 קילומטר, 4 קילומטר. אני חייבת שאלה, ממש אנחנו חייבים לסיים, אבל זה ספורט נורא נורא יקר. מי מממן? פה זה נקודה הרגישה. כי באמת, אין לי מישהו שמממן, אין לי נותן חסות. ולצערי, כל המימון הוא בא מהמשפחה, ו... לשנה הבאה, זה סכומים מאוד גבוהים, ואם לא יהיה לי נותן חסות... לדעתי הספונסר שלך צופה בנו הרגע. צופה בנו הרגע. אני מקווה, אמן. אם... בקרות, אם אתה רוצה להשקיע, זה הזמן.
אנחנו מדברים פה על פורמולה אחת, זה לא... אם אתה מתלבט בין להחליף את האקזוז בווספה, או לך על משהו פורה. בכיף. לא נדעי בהצלחה, רבה, רבה, רבה. בהצלחה וכבוד. כן, כבוד גדול, מאוד.